שלום לכולם, אני סיוון מור, מנהלת פיתוח כלכלי בחברת אימג'נדיירי, ועם אני הפנוי לשלושת המתוקים האלה רוב הזמן, נועם יובל ועמית שמלווים אותי בכל הדרך שלי, וגם סובלים מהיעדרויות רבות בעקבות תחביבה סטארטאפיסטית. תעשיית החלב המוכרת והאהובה לכולנו בעצם עומדת בפני שינוי מהותי. הצרכנים מצביעים ברגליים, ויותר ויותר אנשים הופכים להיות מפרטנים, קפיטריאנס. אנשים שצורכים פחות מוצרים מהחי, מהווים היום 36% מכלל הצרכנים, והאחוזים רק הולכים ועולים. תעשיית החלב כפי שהיא מתקיימת היום אינה סוסטיינבילית. סליחה, לא רגילה להשתמש במיקרופונים. היא תורמת מעל 3% פליטת גזי החממה בעולם. רק לשם השוואה, התעשייה האווירית שנחשבת תעשייה מאוד מאוד מזהמת, מגיעה לרמות של 1.9, שזה הרבה פחות. לקוחות מחפשים אלטרנטיבה, אך היום בעצם התחליפים הצמחיים שקיימים בשוק למוצרי החלב, שונים מהותית בטעם, במרקם ובערכים התזונתיים שהם מסוגלים לספק לנו, ובעצם לא מהווים תחליף אמיתי למוצרי החלב. המשימה שלנו ב-Imagindairy היא לפתח מוצרים שחוויית האכילה שלהם, בטעם, במרקם, תחושת הפה, להעמיקו ללקוח בעצם את אותה חוויית אכילה, ועם ערכים תזונתיים משופרים, פרופיל חלבוני עשיר יותר, ללא כל הרכיבים שמגיעים מעולם החי, ללא כולסטרול וללא לקטוז, שמפריעים לנו בעצם מבחינת הבריאות שלנו, מבחינה תזונתית, ואיך אנחנו בעצם עושים את הדבר הזה. אנחנו מפתחים ועתידים לייצר חלבוני חלב בעזרתם האדיבה של ידידינו המיקרואורגניזמים בפרסישן פרמנטיישן. אימג'נדיירי משתמשת בטכנולוגיית AI, משלבת סיסטם וסינתטיק ביולוגי, שפותחה במשך 15 שנים על ידי פרופסור תמיר טולר באוניברסיטת תל אביב, שהוא אחד הפאונדרים שלנו. ובעצם זו מערכת לומדת, ובנוסף ליכולת המערכת ללמוד ולתרגם נתונים ממאגרים גנומיים אדירי ממדים, היא בעצם מסוגלת ללמוד מתוכן הניסויים שאנחנו עושים ברמת מעבדה, פיילוט, בעתיד גם סקאלה ייצורית, לאור כל שרשרת הערך. בעצם מעלים היפותזות, בודקים אותה ברמה המחקרית ומזינים את המערכת הלומדת בחזרה בשביל לקבל פרדיקציה לסבבים הבאים, ובכך משפרים את הגזעים שלנו ואת הגנום שלהם בשביל לעשות מה שאנחנו רוצים שהוא יעשה ביעילות הכי גבוהה שאפשר לאורך כל שרשרת הדרך בייצור חלבון בתוך התא. הפלטפורמה הזו אפשרה לנו להגביר עד עכשיו את ייצור החלבון פי 200 בהשוואה לטכנולוגיות הקיימות, והיד עוד נטויה. בעצם אני אעבור קצת את האפליקציות שאנחנו מכוונים אליהן, בגלל הזמן הקצר אני מנסה לדבר מהר. בשיתוף פעולה עם צוותי הפיתוח המעולים של חברת שטראוס והצוות אפליקציות הפנימי שלנו, אנחנו בעצם מכוונים לאפליקציות הגדולות שיש בשוק היום, בשוק החלב, והעיקריות כאפליקציות ראשונות הן יוגורט וחלב. אתם יכולים לראות כאן עוד תמונות של קצת מהפרוטוטייפים הראשוניים שפיתחנו בתחילת הדרך, שהולכים ומשתדרגים ככל שהרמה של החלבונים הרקומבינטיים כמובן עולם. ישנם הרבה אתגרים בפיתוח מוצרים מהסוגים האלה, אתגרים רגולטוריים, אתגרים פטנטיים, אתגרים ייצוריים, אתגרים פיתוחיים, אתגרים עסקיים, אתגרים שיווקיים, והיריעה הקצרה מלהכיל את האתגרים. אבל אתגר אחד הוא סופר סופר קריטי, והוא זה שבעצם יקבע אם המוצר הזה או הרעיון הזה יגיע בסופו של דבר למדפים בשוק, ויקבע אם בעצם לדבר הזה יהיו את החיים שאחרי, החיים שאחרי הפיתוח. לא הוא עלות הייצור, ודיברו על זה כאן הרבה לפניי. Imagindairy מורכבת מאנשים סופר מוכשרים, ורובם באים עם המון ניסיון ולקיחת תהליכים והעברה שלהם לייצור. ולכן הסמן הימני הראשי שסימנו לעצמנו בחברה, הוא איך לשפר או איך להגיע ליעדים המאוד מאוד מאוד אגרסיביים בעלויות הייצור. אנחנו מדברים על mass production של מוצרי קומודיטי במחירים של דולרים ספורים לקילוגרם. כשכל תעשיית הביוטכנולוגיה הקיימת היום בדרך בעצם מבוססת ובאה על הפארמה, בפרט לשמרי הפיה אני לא מכירה על המדפים
מוצרי פרמנטציה שהם מס פרודקשן ובחלק קומודיטי, וגם שברי אפייה לא צריך היום במסות שאנחנו מתעדים לייצר את מוצרי המזון העתידיים ואת החירונים האלטרנטיביים בפרט. אז לאחר שעבדנו לילות וימים למפות את מגוון הפרמטרים התהליכיים שיכולים להשפיע על תמחיר מוצר, מכל זווית אפשרית וכל השפעה של כל אחד מהם, הבנו כמו רבים אחרים בעולמות שלנו, שטייטל פרודקטיביטי והגדלה של הסקאלה הם מסט, אבל הם לא מספיקים. צריך לשים עליהם את כל הכוח בכל נקודת זמן בדרך, אבל זה לא יביא אותנו למחירים האלה. אנחנו צריכים בעצם להמציא את הגלגל מחדש, בשביל לפתוח את תעשיית הביוטכנולוגיה לשווקים אגרסיביים של מזון קומודיטי, אנחנו צריכים להמציא את תהליכי הפרמנטציה מחדש. זה אומר לבנות מודלים חדשים של פרמנטורים, זה אומר לפתח שיטות, מתודולוגיות ותהליכי עבודה אחרים לגמרי ממה שאנחנו מכירים היום. כמובן מתבסס על כל מה שפותח עד היום וקרה לפנינו, אבל בשביל לעשות את התעשייה הזו, תעשייה אמיתית שתמכור מוצרים בשוק, אנחנו חייבים לצאת מחוץ לקופסה ולא כקלישה. זה חייב לקרות. אז בנוסף למהפכת המזון שמתחוללת במגוון פנים, אנחנו צריכים לחולל מהפכה גם בנגישות, בגישות המוכרות לנו, לפתח את הדור הבא של הפרמנטורים, כמו שאמרתי, להעביר רעיונות משוגעים מתוך הבנה עמוקה של התהליכים האלה, כשמסתכלים מהמיקרואורגניזם החוצה, ולא מהפרמנטור פנימה. זאת הסתכלות קצת אחרת. אנחנו מבינים ב-Imagindairy שאנחנו צריכים לגייס את מיטב המוחות בתחום מהעולם כדי לפצח את זה ביחד איתנו, ולפתח דיזיינים חדשים לכלים וגם לגישות תהליכיות ולא ללכת אל המוכר והידוע, וזה אומר אפילו להשתמש במילה הגסה scale down ולא scale up. להגיע לנפחים שצריך בשביל להגיע לייצור מסיבי, הם נפחים שאני לא יכולה לדמיין, כי הפרמנטור הכי גדול שאני ראיתי עובד בחיי היה 250 קוב. היום יש פרמנטורים שמגיעים ל-800 קוב. אין יותר מזה, וגם את זה אני לא יודעת באיזה יעילות זה עובד היום, וגם לתהליכים מאוד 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 ספציפיים. סקלות שאנחנו מדברים עליהן בעולמות המזון האלה הן באזור 800, 600, 700 קוב. אני אומרת, לא נלך לשם, בוא נלך לכיוון ההפוך, בוא נוריד את הסקלות כדי לאפשר את הדבר הזה, אבל נחשוב איך לעשות את זה בצורה שהיא יותר כלכלית מבחינת תהליכים. זו הגישה שלי לדבר הזה, והיא מתגבשת יותר מיום ליום ומשנה פנים מיליון פעם בשבוע בערך, וזה מעסיק אותי רוב הזמן. אני נרגשת מאוד לעבוד ב-Imagindairy, מהרבה סיבות. אבל הסיבה העיקרית זה תחושת חלוציות, הראשוניות שיש בתחום הזה. בעצם אנחנו ממציאים שוק חדש למס פרודקשן של מחירי קומודיטי, כמו שאמרתי. ויהיו לזה השלכות הרות גורל על כל העולם שלנו. ובגלל שאמרו לי לסיים, אז אני אזדרב. אוי, רגע. אז למי שלא עקב אחרי הפרסומים האחרונים, סיימנו סבב גיוס נוסף, ובכך נסתיים לסיבוב הסיד שלנו ב-28 מיליון דולר. מה שמאפשר לנו להגשים עוד חלומות ובקצב הרבה יותר מהיר. אנחנו מגייסים עובדים לכל מחלקות ה-R&D שלנו, גם למחלקת ה-Process Development. אתם יכולים לראות על כך פרטים בלינקדאין ובאתר שלנו. והדבר הכי חשוב, הכי חשוב מבחינתי, ולכן אני נמצאת ב-Imagindairy ואשאר שם עוד הרבה זמן, זה הצוות המנצח שלנו. אם יש משהו סופר חשוב שלמדתי במהלך הקריירה שלי, זה שההון האנושי הוא המשאב הכי הכי חשוב, הוא המפתח להצלחה של כל חברה. למדתי את זה בתחילת דרכי עם היום הראשון בחברת אנזימוטק, שהמנכ״ל דאז דוקטור אריאל כץ הנהיג ובעצם יצר תמהיל אנשים מאוד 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 ייחודי שהובילו את החברה הזאת להנפקה מצליחה מאוד בנאסד"ק, ונתנה לנו העובדים כלים מאוד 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 חשובים להצלחה בהמשך. האנשים שהכרתי בבית הזה היום הם המשפחה שלי, והם המשפחה המקצועית שלי והם גם המשפחה האישית שלי. הם נמצאים איתי, חלקם נמצאים איתי ב-Imagindairy, הרבה מהם נמצאים פה, ונוספו למשפחה הזאת שלי עוד אנשים חדשים שעובדים איתי ב-Imagindairy שנכנסו לי ללב, ובמשפחה כמו שהיא במשפחה, לפחות במשפחה הפרטית שלי, אנחנו מנצחים אתגרים, קשיים, מהמורות בדרך ומריבות בחיוך ובמלא אהבה, וככה אנחנו גם נעשה ב-Imagindairy, ומקווה שנצליח. תודה על ההקשבה של כולם ועל הסבלנות בסקוט ולצטרפת. תודה.